אה, מה זה משנה את זה שנכנסים עוד ראשון? אני לא מבין מה הקטע פה. מי שומר שמאל? אני אמין. אז סבבה, ליאור, תהיה באוטו הלבן, במידל, באוטו הקטן הזה. ראונד סטארט. אני אמין. היי, סלח שמאלה. כן, זה איס. אחד אצלי זהרו, יוטן זהר. יוטין זהר, יוטין. פייר און הול! אז לא, לך תפני תשמור. נדה, לך תשמור את השני, יבוא לי בק, נדה. אחד בגג. לא, לא, מר מוטן הזה לא. The bomb has been planted. ולא, ולא. ושם. ושם פיק הזה. נצא על הפיק. Alpha team wins. שקט, נו, אבל שקט, זה לא זה שאמרת, מה אתה סתם? אתה לא אמור לחזור שמאלה לסנייפר, אתה לא אמור לחזור ימינה. אתה כן חזרת, ארד, אני הייתי פורמטת, אל תשגע אותי. אתה אמור ללכת לשם לכיוון הטנק, אתה לא אמור לחזור אחורה שהסנייפר יהרוג אותך. אתה אומר בטח מהפה, נכון? מה את שומן עושה לי בעד? אחד פעם. הוא לא מידל אאוס, הוא עלה לרוינס. טוב. סיכון איתי באזור של המידל אאוס. בסדר, אני פה, אני לא רוצה מספוט. הוא מידל אאוס בזוק? הוא לא, הוא פה, בזה. איפה? הוא בטן. הוא בוואן. בראבו טים ווינס. פירקתי אותו, אחי. כמה הרקתי בראונד הזה? ראונד סטארט. לפחות בראונד הזה הרקתם, יאללה. עמוק להאמין. אצלי, יש אצלי. נהד. יש לך בבקשה. הוא בתוך השירותים, אחד בתוך השירותים. בתוך השירותים, בתוך השירותים, עוד פעם אני אגיד. דפייז, נדב, דפייז, נדב, דפייז. נדב, אתה סוס. בראבו טים ווינס. טוב מאוד. נדב, יופי. ראונד סטארט. אחד הלך שמאלה. סמוק לבי. סמוק מידל. אין שם פסיק. אחד בגג, זהרו. הוא עם ה-10 בגג, הוא עם ה-10 בגג. הוא עלה שהיה סמוק, לא ראיתי אותו. איי, קוויקלו, ענק ליאור, נכון לבית הבועית, אמת? כן, כן. יופי, ראונד ענק. ראונד סטארט. כמובן. גרנייד!
תחזור אז אחורה, תחזור אחורה, אני אשאיר את קום מהחלונות אליהם. טוב. אחד בהריסות עושה שם קרב. טוב, בסדר, מוכן נדב. טוב, נדב. אוי, נדב מולך בבא. טוב, נדב. The bomb has been planted. רוץ מכאן, הנה הוא מאחורי המשאית שמאלה, הוא באזור הקופסה. הנה הוא בקופסה. נדב רוץ מכאן, רוץ, לא משנה, בסדר, תטין לפני שאתה הולך, תטין לפני שאתה הולך, תטין לפני להפסיק. הנה הוא לא מקשיב לי, עכשיו הוא יטין, יפה, נו מה, לא יודע. בסוף. עושה פיק, שמור אותה, כי למה אתה לא מקשיב לי? אני תתה בריצה כבר, אז תטין על הדרך, מה מפריע לך, מה? מה, אתה תמות מזה? לא? איך אותה לקבוץ עליו ולגמור אותו לפני ההתנה המטומטמת הזאת? סתם ראונד נגמר, עכשיו חד להיות 4-1. מוק ימין. הייפר בזרוינס. אייס בכיוון שלך ערד. אחד מידאו. טוב, רש שם, הוא בוון, רש. איזה בוון? איפה שזה שם. בראבו טים ווינס. ענק, שמע עוד, אתה ענק אחי. Round start. Oh, the objective. Khabib. Khabib Hamza. That's a good line. The bomb has been planted. Ma, let's just zone. Stop. That's cool, Arad. 5-2 לנו בבראבו, Arad. תצלם כמו נערד, Arad ככה.